אני מאמין בלב שלם שהעשייה מוציאה את האדם מהברוך. הנגיעה בטבע זה הדבר הכי תרפויטי שיש. לאיש כאשר ניר בא ויצא להצטרף ולפתוח את המקום הזה, לא חלמנו כמו אף אחד מאיתנו על 7 באוקטובר. בשמיני לאוקטובר, התחלנו לפתוח את הקבוצה הראשונה. ריבדנו 50% לפחות, זאת אומרת, אנשים שמתמודדים פוסט-טראומה כ-10 שנים, בעקבות 7 באוקטובר מצאו את עצמם נכנסים עוד יותר עמוק למאורה. אנחנו עם של מלחמות, אני ועוד אנשים, עברנו כל מיני דברים בחיים, נושא הזה של מלחמה, אחרי מלחמה, פוסט-טראומה, אנחנו מרגישים את זה עד עכשיו. נחתנו במושב חמד, מושב מאוד יפה במרכז הארץ, 15 דקות מתל אביב. הרבה אנשים טובים נרתמים לדבר הזה, כי רק רוצים לתת כמה שיותר לאנשים שנתנו כל כך הרבה, ועכשיו הגיע הזמן שלנו להחזיר להם. שלנו? כן, כן, מהבוקר אפילו נראה. זה, אתה מכניס לקירור? וואי, וואי, זה יפה. אני יכול לומר שאני פגשתי בשירות שלי בעזה, יש אנשים, זה עדיין נאמר בלחש. ודאי. וככל שעובר הזמן, ככל שאנחנו נחשפים יותר, אנחנו מבינים שזה חלק מלהיות לוחם, זה גם לפגוש את המשברים. קדימה, זה החממת חורף שלנו. יש לנו מגוון מאוד רחב של גידולים פה. עבודה חקלאית פה והמגע הקרוב לאדמה הוא בשבילנו סוג של, קודם כל, כלי מאוד משמעותי, ואפילו קיצור דרך. זאת אומרת, מגיע בן אדם, יכול להגיע אחרי לילה, שהוא לא ישן בכלל, הגיע תרוד. האדמה עשתה בשבילנו הרבה עבודה, וזה בעצם, ברגע שיש מגע כזה, הגוף מתחיל להתווסת, להרגיע את עצמו, ואפשר להתחיל לעשות עבודה של ריפוי עצמי וריפוי בעזרת אנשים גם. תתמי את זה, בבקשה. קיבלנו פה שטח של 20 דונם, שהיה ריק, נטוש. כל הגידולים שאנחנו גדלים פה, כגידולים אורגניים, אנחנו כותפים, אנחנו אורזים, אנחנו משווקים, וכל הכסף הולך לעמותה. יש לנו פה צוות מדהים, אבל בלי המתנדבים שלנו, הדבר הזה לא היה קורה. יש לנו ארכיטקטים, צי אווירי, פרופסורים, כל הסוגים, משהו כמו 40-50 מתנדבים, ואתה מרגיש את זה מאוד מאוד חזק אצלהם. הרצון שלהם לתרום לנושא הזה של הפוסט-טראומטים, זה מעיה של כולנו. אנחנו עכשיו מתחילים קבוצות מיוחדות עבור כאלה שבאו כרגע מחרבות ברזל. זה עדיין לא מוגדר כפוסט-טראומה, זה עדיין טראומה. הפוסט-טראומה אולי תהיה בעתיד, כי הם עדיין בתוך החוויה של מלחמה, ומחכה להם צו 8 עוד, ועוד מחכה להם עוד מלחמה, עוד לא גמרנו את כל התהליך, הם עדיין לא מרשים לעצמנו להרפות, אז הם לכן הם... השלב הראשון זה להסכים לקבל עזרה. אם הגעת לשם, אם הגענו לשם, המצב נהדר. לרוב אנשים, השלב הקשה זה להגיד, קשה לי, אני רוצה עזרה מהעולם. אנחנו רוצים לעבוד בית לאנשים, בעצם חושב שרואים אותם ושמבינים את ההתמודדות. עיסוק בחקלאות יכול לעבוד אופק תעסוקתי, זה כלים מעשיים, זה חכה. בעצם לאדם לחזור לחיים. אנחנו מזמינים אתכם להגיע אלינו, אנשים שזקוקים לעוד מקום, לאבד את מה שהם עברו, מקום להרגיש שהם לא לבד בהתמודדות שלהם, להיות חלק ממשפחה וקהילה. אנחנו מחכים לכם, תגיעו.